תמיד לרסס זה הפתרון הכי קל בעולם. אין הכי קל, תוצאות הכי מהירות בעולם לרסס זה הכי פשוט שיש. אבל גם הכי לא בריא, הכי לא מתגמל, לטווח הרחוק מכניס אותנו ללופ שלם שלעולם לא נצא ממנו, שאנחנו גם מרעילים את הקרקע, גם מרעילים את הסביבה, גם מרעילים את עצמנו ואת כל מי ששייך לגינה הזאת, את כל היצורים. אז כשאני רואה את הדבר הזה, אני אומר, תראו איזה פתרון יפה של כיסוי שטח, שלא יהיה לי יותר הסביעה, עם משהו ירוק, עם צמח חזק, פנטסטי, בשם וידליה, שהוא לא מאפשר לאף צמח לצאת. וזה פתרון מדהים לכיסוי שטח. כי הרבה פעמים אנחנו מרססים, בלי להבין בכלל מה אנחנו עושים כדי לשמור על שטח נקי. אז כאן יש לנו פתרון שהוא לא רק אסתטי ויפה, עם צמח כל כך חזק, שמתאים גם לאזורים עם שמש, ובאזורים מוצלים הוא עדיין יכול להיות ירוק, אבל בלי הרבה פריחות. בתקופה הזאת הוא בדרך כלל מוצף בפריחות. פה עכשיו הוא במפנה צפוני, ולכן הוא לא פורח ככה, למרות ששם ממזרח נכנסת שמש בבוקר, אז היא קצת שוטפת פה איזה שעה-שעתיים אני מניח של שמש על הערוגה הזאת, ולכן זה תנאים מצוינים בשביל הוידליה. זה צמח שאם אני אקח חתיכת ענף ככה, ממש בצורה הזו, ונקה את כל העלים התחתונים ואשאיר רק את הצימוח העליון, אתקע אותו באדמה, אני יכול לקבל תוצאה כזאת בכל כך מהיר, בזמן כל כך קצר. וידליה צמח חזק, חסכן במים, קל להשריש אותו, פריחה צהובה יפהפייה בגלים לאורך השנה, צמח כיסוי נפלא. ובגלל שיש לי צמח כיסוי נפלא, אז הוא גם מחפה על שכבת הקרקע העליונה. הוא גורם לכל היצורים שנמצאים מתחת לאדמה, שאנחנו חושבים שאין שם אף אחד. יש כמות של יצורים שדואגים לטייח את הקרקע, לטייב את הקרקע, לטחח אותה, להעשיר אותה במינרלים, בחומרים טובים, לפרק את כל שכבות החומר האורגניות שנמצאות בפנים. בעצם אנחנו מאכילים את הצמח על ידי שתילה נכונה של צמחים. השורשים חודרים ומתחכים את הקרקע, ואז יש לנו ערוגה שלא רק אנחנו נהנים ממנה, גם כל היצורים שנמצאים מלמטה נהנים ממנה, כל העולם והסביבה נהנה ממנה, והכל בגלל שבחרנו לא לרסס את השטח הזה ולשמור אותו נקי מהסביעה. אין פה עשבים, יש פה לב רחב, יש פה ערוגה ששומרת על עצמה כל השנה ירוקה, משביחה את עצמה משנה לשנה, וזה באמת, באמת, באמת תענוג ומראה יפהפה לעיניים. פשוט יפה. אפשר לקבל השראה עם צמחי כיסוי נכונים, כמו הוידליה הזו, שממש מכסה את השטח ועושה את העבודה בצורה יוצאת דופן. לא צריך לרסס.